אחים יקרים, בואו ננסה להתבונן רק רגע במעשה המשכן. בונים משכן לקדוש ברוך הוא. בונים משכן לקדוש ברוך הוא. האם באמת אתם חושבים שהקדוש ברוך הוא צריך בית? מה אתם אומרים? בעולם צריך בית? יש מקום שיכול להכיל? הרי הקדוש ברוך הוא נקרא המקום ירחם, המקום ינחם. מה זה המקום? הוא מקומו של העולם ואין העולם מקומו. שזה אומר, כל העולם נמצא אצלו, ולא הוא צריך את העולם. העולם יושב עליו. כל הגלקסיות, כל זה, הנבוכדנצר הרשע אומר, וקולה כמה כלה. הכל לפניו כמו לה. לה זה גרגיר אבק. ראיתם פעם גרגיר אבק זז בשמש אחד כזה? בשביל הקדוש ברוך הוא, כל מה שאתם אומרים, גלקסיות, שביל החלב, שביל הביצים, שביל החלווה, מה שאתה רוצה, כל השבילים האלה, כולם כמו גרגיר של אבק אחד. זהו זה. אז מה, הקדוש ברוך הוא אומר, תבנה לי מקדש, ועשו לי מקדש, מה זה הדבר הזה? ומבקש מכולם, חביבי, יאלו, ויקחו אליך, ודבר עם ישראל, ויקחו אליך, ויקחו לי תרומה, וכל איש אשר דאבל, בוא תקחו את תרומתי. בעולם צריך תרומה, מה אתם אומרים? מה זה הולך כאן? והכי יפה זה שבסוף ועשו לי מקדש ושכנתי, לא בתוכו, בתוכם. אז אם הוא שוכן בתוכם, אז למה המקדש? תבנה לי בית שם ואני אבוא אליך. אז אם הבניתי את הבית שם, חשבתם על זה? רבותיי, עשיית המקדש היא בשבילנו. כשאדם בונה מקדש, אז הוא בונה בתוך הלב שלו רצון להשראת שכינה. כל האדם זה הרצון. חוץ מרצון באדם אין כלום. תדעו לכם, כל הכוח המניע שבאדם זה הרצון שלו. אדם שאין לו רצון זה אדם מת. אנחנו פועלים על פי רצונות. ההבדל בין צדיק לרשע הוא אחד. נפש רשע עיוותה רע. מה זה עיוותה? רוצה. הוא מתאווה לרע. הצדיק מתאווה לטוב. הצדיק והרשע זה אותו בן אדם. אני בריאה וחברי בריאה, אני ואתה אותו דבר. השאלה למה אתה נחשף ולמה אני נחשף. נחשף, אני מדבר, לא משהו נחשף מן השון נחשף, אלא נחשף, כוסף, מתאווה, רוצה. אין הבדל בין צדיק לרשע. תכלס, לקשורה האחרונה, רבותיי, אני חושב שום הבדל בין צדיק לרשע. אתם יודעים מה הבדל בין צדיק לרשע? אני אגיד לכם. הבדל בין צדיק לרשע שהרשע מתרגל להנות מדברים אסורים, והצדיק מתרגל ליהנות מדברים מותרים. אבל התכלס, שתיהם נהנים.